בואי ליצור רכבת. רכבת, קרין. תעשי שיפט מאחוריי, אנשים יצטרפו, הנה. הצטרפו. אין, זה פסיכולוגיה, הם כזה, הנה עוד אחד, רגע, לא, חכי. נו. צריך לעבור ליד קהל גדול של אנשים, יצטרפו, אני מבטיח לך, יצטרפו. פנייה. הנה, תראה עוד אחד בא. הנה. איזה יופי, עושים פה שיפט, גם אני רוצה. הנה, עוד אחד יצטרף. גם אני מהקולים. אין, ככה זה וואו, טרנדים. התחלנו טרנד, קרין. תסתכלי כמה. אלוהים אדירים, זה כיף. גם אני חלק. הנה, עוד מעט תהיה, הנה, היטלר יצטרף. גם היטלר רוצה להיות חלק מהרכבת. בוא נראה מי ינסה לקחת פיקוד, ינסה להוביל את הרכבת. תסתכלי כמה, אומייגאד. What the fuck, כל השרת פה. צ'ו צ'ו. עשיתי F2. אתה מצלם את זה כרגע? כן, בטח, צילמת את זה מהשנייה הראשונה. הרכבת האנושית, וואו, אני לא מאמין. צ'ו צ'ו, מאדר פאקר. הנה אחד שמנסה לתפוס פיקוד, הנה הקפטן, אני מוביל! הלו, לא. אוקיי, תמיד יש לך, הנה קרין רוצה, אני מובילה, אני קרין, שלום. טוב, בוא נפצל את הרכבת, תלכי את לצד השני. בוא נראה אחרי מי הולכים, מי הדומיננטי. רודף אחרי קרין, את הדומיננטית. את הגבר עם הביצים במשפחה. אוקיי, עכשיו תהרסי את הרכבת, תתחיל לרוץ, לברוח לכל מקום. בוא נראה אם ימשיכו את זה בלעדינו, אם התחלנו טרנד שפשוט ממשיך. לא. כן, מי שממשיך את זה. לא, זהו. לא, הנה, סקוזי. הכל בגלל הסקין שלך, אין. את הסטיב, זהו, הסטיב מושך אנשים.